והצד הראשון, מי שמבין ומצביע, מגביר בעימות. באנו לכם היום, זה עימות מיוחד, לא רק הופעה, אנחנו בעימות, תנסו. איש. והצד השני תוקף, להראות לירים את הגב ולהסתובב אליו. איש. והצד השני, סם. ראיתם קהל? כולם תפסו את זה. מגבירים בעימות עכשיו. איש! אין! פעם אחרונה סיימי עימות. סם! ופעם אחרונה שיט יאי! דמי! תודה. ריק!